פוסט בפייסבוק שקוראים לציבור בעצם להשתתף ביום הולדת של הילד המדהים הזה. וכשקראנו את זה כפלוגה, ישר החלטנו להרים את הכפפה, יצרנו קשר עם המשפחה ועם המארגנים. ובהתאם למה שהנחו אותנו ונתנו לנו קצת כיוונים, הגענו לפה עם כל מיני משחקים והפתעה שבאמת תתאים לצרכים שלו. כאן היינו לו רמקול צבעוני, הוא בעצם מגיב לאורות ולמוזיקה, אז זה שילוב של שתי הדברים ביחד. לקחנו הפוגה קצת מהאימונים ומהשגרת עבודה שלנו. חשבתי שיש שעה, תצאי מתוך תוכי, איך זה שורף אותי לאט, לאט. להודות לכולם שבאתם לחגוג עם הבן שלי את היום המאושר שלו. אני מאחלת לנו עוד הרבה שנים שבהם נחיה ביחד, נצחק, נבלה, שכל המשאלות שלנו יתגשמו לטובה, שבעזרת השם תלך על הרגליים, תתחיל לנשום בכוחות עצמך ותמשיך להיות קסם כמו שאתה. אני אוהבת אותך הכי בעולם, ואנחנו נלחמים יד ביד, נכון?